שלום, אנחנו עושים וידאו של משחק מונסטר טריין לבדיקה לערוץ שלי. בוא נראה איך זה ילך. אני חושב שאתם הרבה זמן בארץ, מי שמסתכל וקורא יודע רוסית טוב. אם צריך אני יכול לתרגם. בוא נראה מה יש לנו פה. ניקח כאלה. זהו יפה, ירוק, ירוק ואדום, וניקח פטריות, ניקח פטריות. בוא נתחיל מה יש לנו. אוקיי, זה עוד ועוד, סבבה. מה יש לנו פה? בוא ניקח את זה. בוא נראה חזק. ופה. בוא ניקח את זה. בוא נתחיל. זה אומר לקחת כרטיס אחד מינוס. כן, שמינוס אחד יהיה, אבל נקבל 75 קוינס. כן, תיקח. בוא נתחיל. אוקיי. זה סבבה. זה נשים פה. אם מישהו לא יודע, ככה זה הולך. פה אפשר לשים, כאילו לכל חייל יש ביצים כאלה. פה אפשר עד 5. הוא שווה 3. זה 2, זה 2, 4. לפה אני יכול לשים עוד עם שבי ביצה 1. פה 2 ופה 2. בוא נתחיל. בוא נשים קצת מוזיקה קצת יותר. וככה יהיה יותר טוב. מה קורה פה? זה אומר שהוא ייתן לו, הוא יקבל 20 דמג' והם סך הכל ייתנו 4, 3, כאילו 10. ממש מוזר למה הוא קיבל רק 9, בוא נראה. מה זה? בוא נשים את זה. ככה. וככה. ונוסיף עוד. הנה עכשיו הוא מקבל 32. 10, 15. אבל למה? אני לא מבין למה 32. משהו פה לא מסתדר לי. בואי נראה. אוקיי. נשים עוד אחד. בואי נראה. עוד יותר חזק. הנה הוא עושה אותו יותר חזק. זה יהרגו את... בוא נשים פה עוד. זה הורג. הורגים את כולם. יפה, עוד אחד. טוב, אפשר עוד נשים פה. מה זה? מה אתם?
זה אומר הוא התחיל להרוג עד הסוף. עד הסוף. אנחנו נהרוג אותו, או איזה יופי, בוא נוסיף עוד גריבים. סבבה, בוא נהרוג אותו. בוא ניקח. כן, נסטבילנס זה אומר שאם יש לו חיים פחות מ-25 אז הוא מת. וביון עוד 5 דמג' נותנת. זה טוב, זה טוב. או זה גם טוב, יהיה יותר גריבочки. קודם כל, אם אתם לא יודעים מה להתחיל, תמיד עדיף לי מפרדבץ סטלי, כאילו זה מכין את האדום הזה, כאילו הוא מכין חיילים יותר חזקים. בוא ניקח חדש, זה חייל חדש. זה ניקח, ובוא נראה מה יש פה. זה מסיף חיים, זה דמג', זה כאילו פחות מקבל, כאילו פחות דמג' מקבל, וזה כאילו הוא מת, אבל הכרטיס שלו חוזר. אז בוא נראה. בוא נעשה קודם כל כוח. מי יהיה כוח שלנו? בוא זה יהיה כוח שלנו. וגם הוא יהיה חזק. הוא יהיה גם חזק. זהו. סיימנו, בוא נתחיל. מינוס 1 מנה לא... כן, בוא ניקח. בוא נתחיל מזה. זה הכוח שלנו. זה נשים נעזור. זה כבר לא יכולה. או, לא טוב. בוא נשים אותה פה. וזה להגן עליה. יאללה, בוא נתחיל. Бля. Грибочки монацким. Грибочки монацким. От грибочки. Камаши это грибочки. Ну. Бонасима де. יכול לשים עוד, כן, בוא נשים עוד, יותר, יותר. О, грибочки. Грибочки за патриот, Мишель дает. Да-да. О, не надо не амут. Боннер мои в шанс. Вот грибочки. Вот грибочки. Вот грибочки. Боннер. Еще грибочки. Благодарю.
נראה לי זהו. נראה לי נגמר סיפור שלי. זהו. נגמר, זה היה קצר, אבל מעניין, אבל זה יהיה לבדיקה. תודה רבה כל מי שיסתכל, אנחנו נשפר ונהיה יותר טובים. להתראות.